أنا قلقانة عليك يا حبيبتي، والكل قلقان عليك عشان أنت لحالك. قلقانة علي ولا مستحية فيي؟ تعلم الطب ها؟ عندي الشامي. شوف هون خسرتي. زي הטעות. זה לא הביא לשום מקום ואתה יודע את זה. לא, אני לא יודע כלום. בוא נשכח מה שהיה. אנחנו חייבות ללכת למשטרה, יש לי הרגשה רעה. אני חושבת ששומי שעובד איתו קשור לזה. מה את עושה כאן? סתם באתי לראות אם צריך עזרה. למה לא אמרת לי? אם יגלו את זה, זה הסוף שלי ושלו. אז אם את רוצה ללכת למשטרה ולהרוג את שנינו, אין בעיה. תבקש סליחה. שאני אוכל לך את הכבד. מה זה הריח הזה? בא לי לאכול אותך. טוב, סלבה. זה הכל בראש. בסדר? ולא, אין לי תופעות לוואי, אני מרגיש מצוין. אז יאללה. גם אני רוצה לעשות את הפרוצדורה. האמת שיש דרך להרוויח יותר כסף, יש עכשיו איזשהו מחקר רפואי. שמענו שמחקר רפואי זה מסוכן. אמרו האנשים הלכו ולא חזרו. שלומי, אנחנו רק מספקים את הסחורה. מה שקורה אחר כך לא מעניין אותי. אם אתה רוצה להישאר בעסק, אז אני ממש ממליץ לך. תוריד פרופיל. تحكيش معاها يا مجنونة. تحكيش معاها يا مجنونة، تفوت براسك. تركوني اروح. لا. דרור? לא, לא דרור, סלאבה. דרור, לא יודע איפה הוא. מה אתה עושה? חטפתי רעב. רוצה קצת? טוב. למה אתה בלי חולצה? ומה אני עושה פה? היה לי חם, ואני שומר עלייך. זוכרת שהתעוררת מהמוות קליני? אחרי זה באת לפה, נרדמת על הספה בסלון? איפה כולם? באמצע הלילה, יולה ודנה נרדמו. רק אצלי הכל התהפך. אוי, לא, זה הרעיונות של הבנות, סליחה. נו, אל תפריע להם. מה, את מרגישה בסדר? סלאבה, מה אתה עושה? אני אוכל, רוצה קצת? לא, תודה, את רעבה? לא, לבשר. שלום. היי, בוקר טוב. טוב, שיהיה טוב. מה אתה עושה, סלאבה? מה? אתה בלי בגדים. אוי! איזה קטע. היה לי חם, כנראה שלא שמתי לב. אוקיי. בוקר טוב. דרור, סלאבה רוצה לצאת ככה, לטפל בחולים. למה? לא יודע, היה לי חם, לא שמתי לב. נראה לי הוא קצת... בגלל הפרוצדורה. את יודעת שאני יכול לשמוע אותך, כן, אני ממש פה. כן, טוב. מישהו צריך לקחת אותו למעונות ולשמור עליו עד שזה יעבור, בתקווה שזה יעבור. היי, בואו, מה? למה שזה יעבור? חבר'ה, הכל בסדר, אני מרגיש מצוין. האמת שלא הרגשתי כל כך טוב כבר הרבה מאוד זמן. היה לי קצת חם, לא שמתי לב, הייתי בלי בגדים, עכשיו אני עם בגדים, הכל בסדר, אני מרגיש מצוין. בואו נלך להציל חיים? שלום. טוב, זה יונתן בן 20, הוא עבר עלינו ממיון כירורגי. הוא נורה על ידי צייד בזמן שהוא שמר על ידי ריזים. קליע חדר לאזור הכתף, הוא שטחי, אבל אנחנו כנראה נצטרך לעשות ניתוח. יכולה לקחת אותו לצילום? בסדר? אוקיי. דנה, את יכולה לעבור את זה? יולה מתגעגעת אלייך. מה? אולי תשלימי. מה זה עניינך? פשוט אתן חשובות אחת לשנייה. לא, יולה עשתה את הבחירות שלה. וזה גם קרה באשמתי. זה לא באשמתך, תאמין לי. מה?
עזוב. כן, אתה, אז אני אביא לך כיסא גלגלים. אוקיי, שנייה. רק עכשיו היא לא התקנה אותי, למה לא אמרת שאת עוברת את הפרוצדורה? הייתי בא להיות איתך. היה נראה שאתה מאוד עסוק. בסדר, אבל אם היית אומרת לי, אז... עזוב, עדיף ככה. נו, אז איך את מרגישה? בסדר, עוד אין השפעה. אוקיי. לא מבין עניין לחבר שלך, אה? אהלן. أهلا بنفع لا عشان أنا بشغل حاليا طيب أوكي تمام بنشوفك باي باي נו, מה, אהבת אותו? לא, מה פתאום, יש לנו עוד פגישה. מה עוד פגישה? חשבתי שהוא משעמם אותך. חשבתי לנסות שוב, מי יודע. אז הלכתי לרופא משפחה, הוא אמר שזה דלקת אוזניים. אז הוא נתן לי טיפות, אבל בינתיים זה לא עוזר, זה רק נהיה יותר כואב. מה אתה עושה? סליחה, גרד לי הגב, כן. טוב, תיקח לו משטח ישיר. אוקיי. בוא תטה את הראש. כבר מסיים. זהו, אוקיי. מה, ככה תמיד בודקים? תתפלא כמה אני יכול לדעת לפי הטעם והריח של ההפרשה שלך. יש לך פסוידומונס, אי אפשר להתבלבל בריח ובטעם של זה. מה זה? פסוידומונס זה חיידק אלים, אבל אל תדאג, ניתן לך אנטיביוטיקה חזקה, תוך כמה שעות אתה כבר תרגיש יותר טוב. אבל מה עם המשטח שהרופא שני אמר? נעשה לך גם משטח, אבל קודם כל ניתן לך את האנטיביוטיקה. חבל על הזמן, כל רגע שאנחנו מחכים המצב שלך מחמיר. אל תדאג, אתה בידיים טובות, אני יודע מה אני עושה, רק תשמע, אתה יכול רגע לגרד לי בגב, למה זה הורג אותי כבר, לא יודע כמה זמן. פה, תגרד. כן, גרד. חזק, מה אתה ילדה? חזק. אנחנו נצלם לך את הכתף, לראות בדיוק איפה הקליע יושב, שהוא לא נכנס עמוק מדי או פגע בכלי דם ראשי. בסדר? היא תצטער על זה כל החיים שלה. מה? חברה שלך שלקחה לך את הרופא. אתה צוטטת לנו? הקשבתי. זה יעבור לה. טועה. איך אתה יודע? יש לי ניסיון. איזה ניסיון יש לך? אתה תינוק. למה שלא תסלחי לה? טוב, אתה שואל יותר מדי שאלות. סורי. טוב, הקליע חדר לאזור הצוואר. זה הופך את הניתוח לקצת יותר מסובך ממה שחשבנו. טוב, אתם הרופאים. זה מה שאת ממליצה, נכון? כן. דנה, עוד מעט תכין אותך לניתוח. יהיה בסדר. אוקיי. מה קורה? הכל בסדר, אני נותן לו אימיפנם. למה? יש לו פסוידומונס. משטח חזר? מה? לא, עוד לא. הכל בסדר, דוקטור? כן. סלאבה, אפשר אותך רגע? מה פתאום אתה נותן לו אימיפנם לפני שחזר המשטח? זאת אנטיביוטיקה מאוד חריפה שמקבלים אישור מיוחד בשבילה רק אם מתגלה פסוידומונס במשטח. אבל יש לו פסוידומונס. טעמתי את ההפרשה שלו. כן, גם לי זה היה נראה מוזר, כל ה... תשמע, אי אפשר לטעות בטעם וריח של פסוידומונס. אתה רוצה תטעם בעצמך. זה לא נורא, זה קצת כמו גבינת רוקפור. אני בסדר, דוקטור? הכל טוב? כן, הכל בסדר גמור, אל תדאג. אנחנו נטפל בך. גם בך. לנדה הולך לשמוע מזה. הוא יחליט מה לעשות איתך. תאמין לי, לא מבין מה יעל מוצאת בך. סליחה? לא מבין. מה יש בך שאין בי? לא מבין.
הבאתי לך אוכל לשבוע. שבוע? כמה זמן אני צריך להיות פה? עוד קצת. אמרת שזה ייקח יומיים, אני כבר מתחיל להשתגע פה. קצת להתעכב. אני רוצה לראות את האישה ואת הילדה שלי. הרגל? בסדר. זה לא נראה טוב. זה לא מאוד כואב. רק תן לי לברוח מפה, אני אעזוב. אני אקח את המשפחה, נעבור לעיר אחרת, אני אמצא עבודה אחרת. הם לא ידעו שאני חי. אתמול נלמוד עוד 3 מהגרים. כהן שחרר אותם מהערבות, שלח אותם למחקר הרפואי הזה. מה אתה יודע על המחקר הזה? הם ניסו לרצוח אותה כי שכנעת אנשים לא לעשות את זה, נכון? מה צ'ינו אמר לך? עזוב, שלומי. אם אתה לא תעזור לי, עוד ועוד אנשים ייעלמו. לקחו גם את שינו על המחקר. צ'פמן זרק אותם באיזה פינה של רחוב, ושם הגיע מישהו, הכניס אותם לבן, ולקחו אותם למקום הזה. איזה מקום? הוא לא ידע להגיד, כיסו להם את העיניים. מקום רפואי כזה. אמרו להם לחכות באיזה פינה, וצ'ינו הרגיש שמשהו לא בסדר. אז הוא עקב אחרי הבן אדם. הוא ראה אותו, נכנס לאיזה חדר, ובחדר הוא ראה אנשים שוכבים, מתים, מזריקים להם משהו, נוזל כזה, והוא לקח את הרגליים שלו וברח. והבן אדם שלקח אותו, הוא סיפר לך איך הוא נראה? לא יודע, הוא לא ידע להגיד. כל הישראלים נראים לו אותו דבר. הוא אמר שהיה לו טאטו מאחורי הצבא. על העורף? טאטו של מה? של פרח. הוא הספיק לספר לי את זה, ובאותו ערב הוא מת. אמרו שזה התקף לב. הבנתי. שלומי, היה עוד משהו שהוא שמע. הוא אמר שקוראים למחקר אורפאוס, משהו כזה. אורפאוס אולי? אורפאוס, כן. כן. אין מישהו שאתה רוצה להתקשר אליו, שיבוא להיות איתך? לא. הורים, אחים, חבר, חברה. אין לי הורים. יש לי אח, תאום, אבל אנחנו לא בקשר. הוא כועס עליי. למה? אני כמו חברה שלך. גזלתי לו את האהובה. גם אתה מאלה? לא חשבתי עליך, סליחה. זה קרה. לאח שלי הייתה חברה, והם לא הכי הסתדרו. מהרגע הראשון אני אהבתי אותה. גם התאמנו הרבה יותר מהם. אתה מבינה? וקרה בינינו משהו, וזהו, הוא לא סלח לי. תראה, אתה לא מצפה שמישהו שאתה אוהב יפגע בך. אם הוא פוגע, אז מה הטעם בכלל? איך אפשר לסמוך על מישהו אחר כך? אבל אפשר להיפגע באמת רק ממי שאוהבים. בוא, אני אחסה אותך. אני אהיה בסדר, נכון? יש לנו מנתחים מצוינים. אני אהיה בסדר? בסדר? זה לא יהיה פשוט, אבל אתה תהיה בסדר, אני מבטיחה לך. רופאים לא אמורים לא להבטיח דברים כאלה. למה שלא תנסה להתקשר שוב לאח שלך? אולי גם הוא מתגעגע. לא, אין סיכוי. הוא לא ירצה לדבר איתי. אשתי כל הזמן אומרת, אבל אני לא מסכים איתה. אתה מכיר את זה? בטח שאני מכיר את זה. תשמע, אחי. מה קורה? הכל בסדר. קובי מרגיש הרבה יותר טוב, החום שלו ירד, התיאבון חזר. איך האוזן? הרבה פחות כואבת. למה נתת לו עם מפנם? יש לו פסeudomonas. הוא החליט על דעת עצמו. בלי לחכות למשטח גרוע, בלי להתייעץ עם אף אחד. פשוט כי הוא טעם את ההפרשות של המטופל. אם הוא היה טועה, אז האנטיביוטיקה הזו פשוט... דוקטור קרמי, התוצאות של המשטח הגיעו. כן, אכן פסeudomonas. כן, אבל אם הוא היה טועה... אבל לא טעה. כן, אבל אם כן, אז האנטיביוטיקה הזו... ואם היינו מחכים, המצב שלו היה מדרדר.
רגע, אתה מצדיק אותו? היה לי בהרווארד קולגה, רופא סיני מבריק, פרופסור וונג, שכל ההבחנה שלו הסתמכה על הטעם של ההפרשות של המטופל. מאיפה למדת את זה? אינטואיציה. התרשמתי, סלאבה, 6 נקודות. תיאבון. תודה. תודה. אתה מתחבר אליהם. מסתובב בתחנה המרכזית, במועדונים שלהם, מתחיל לקלוט. מי מסובך, מי צריך כסף, מי חייב. ואז אתה מעביר לי רשימת שמות. אתה לא מבטיח להם שום דבר. לא מתי ולא אם בכלל. העיקר שלנו היא הרשימה של האופציות. כי ברגע שאנחנו מקבלים דרישה למתנדבים, אנחנו מיד מספקים אותם. זה מה שצ'אפל עושה? כן. אל תדאג, כושים יעופו עליך. אי אפשר לא לאהוב אותך. אבל כל בן אדם שאתה מביא, אתה מקבל עוד 30%. מה, אתה נותן לו את העבודה שלי? למה? כי אני מאוכזב ממך. למה? למה? לא רוצים. תן את התיק. אתה משקר לי שאתה נקי? מה אמרתי לך? מה הדבר שאני הכי שונא? קומנים שקרנים. אז תסתכל עליו, הוא לא אמר לך שום דבר. קרה פעם אחת. כן, משקר לי. תופים פה. אני אוהב אותו. אבל הוא שובר לי את הלב. הלו. שלום, אני מדברת עם אורי פלטי. כן. שלום, מדברים בית חולים כצנלסון. אח שלך יונתן הגיע אלינו עם קליע באזור הכתף, והוא עומד לעבור ניתוח בקרוב, הוא נורא רוצה שתבוא. כואב לו שאתם לא מדברים והוא מצטער נורא. אני מצטער, אני לא יכול להגיע. אתה בטוח? כן. עוד משהו? חבל. ביי. מלקחיים. שימי לב, אנחנו מאוד קרובים לעורק הראשי. מהירות. תחטא בבקשה. חייבים סבב מה נשמע דחוף. אני מרגישה שההשפעות של הפרוצדורה יוצאות משליטה. סלאבה כמעט חשף את כולנו היום. כן, גם אני מרגיש. לאט לאט בזהירות. תנקות אימום. פעם בערב? כן. אז מה? אני לא כל כך יכולה, אני יוצאת. יוצאת. העורק נקרע, תסתכלי, צריך לעצור את הדימום. מה קורה שם? תני לי פרולן 5 אפסים. לחץ דם יורד 80/30. נראה שהם פגעו בקרוטיס. כנראה כשהוציאו את הקליע התחיל דימום מסיבי מהעורק. הכל מלא דם, אני לא רואה כלום. כמעט הצלחתי לעצור את הדימום. יש לנו פרפור. דפיברילטור, 200 ג'אול. להתרחק. 300 ג'אול. להתרחק. 300 ג'אול. להתרחק. חזר לסינוס. יפה. העורק שוב מדמם פה. נפתח לי פה תפר. לחץ דם יורד 80/30. הכל מלא דם.
לחץ דם יורד, 50/20, דופק 30. תלות ילדים, 1 מיליגרם. תן לו גם אטרופין 1 מיליגרם. איבדנו אותו. אני לא מוכנה. דנה. תן לו עוד אטרופין. דנה הוא מת. לא, זה לא יכול להיות, אני ראיתי. לא, אני ראיתי שנציל אותו. שעת המוות 4:23. היי, את יכולה להגיד לי איפה יונתן פלטי? הוא מאושפז כאן? שנייה, אני... סליחה? את יכולה רק להגיד לי איפה יונתן פלטי? הוא מאושפז כאן? זה אח שלו. אורי. זה היה דיברת איתי? אחרי זה קלטתי שהייתי מטומטם, שאמרתי לך לא. את יודעת איפה הוא? אורי. יונתן הגיע אלינו עם קליה באזור הכתף. הוא נכנס לניתוח. עשינו כל מה שיכולנו כדי להוציא אותו בשלום. אבל הקליה ישב על כלי דם, והוא איבד הרבה דם. וכתוצאה מזה הוא נפטר. הוא רוצה שנדבר, אני מצטערת. רוצה חברה? לא, תודה, אני רוצה להיות לבד. חכי. הוויז'ן היה משובש. זה לא עבד לי טוב. אני ראיתי שהוא יחיה. אני הבטחתי לו שהוא יחיה. די. أي عمليات عملتي؟ والله عن جد سكس؟ ايش؟ سألتك أي عمليات أنت عملتي؟ عملت آخر واحدة عملية استئصال ورم من المخ. תרצו קינוח? וואי, אחותי, ממש לא מתאים לך הספדר הזה. סליחה? כן, למה לא? תביאי איזה משהו עם שוקולד. רגע, אפשר תפריד בבקשה? تخليش حدا يطلب الحال، اي هاي الشخصي بكل شغله. ايش؟ خدي لك منيو، اختاري على رغبتك. يعني استأصلتي سرطان من المخ،
هاي مش راح تكون ربة بيت منيحة. انت منيحة؟ أنا تعبانة شوي. اشربي مي. معقول تكون خرب بيت من كل اليهود راح تخليني اربيها؟ واسأل عن املاك اقلها. عن جد مريضة ها؟ أنا لازم أروح. استني انا بوصلك. מוזיקה של סקייט.